כחברת בת קיימה, הוגדר הפרויקט הזה גם כפרויקט ירוק. פרויקט ירוק הוא מתחיל מהיסוד, מהתכנון, החדרת אור פנימה, צמצום אנרגיה, רמת הבידוד בחדרים היא גבוהה מאוד, לעבוד עם חומרים ממוחזרים, עידוד רכיבה על אופניים, יש כאן שביל אופניים, יש המון מתקני אופניים. מרכז המסחרי שנמצא פה מאחורינו, נותן לו את כל הדברים שסטודנט צריך, אם זה סופר, והכל נמצא פה קרוב אליו. לבנות 1,330 יחידות דיור ולדעת לאכלס אותם בזמן, לאפשר לסטודנטים ללמוד, זה יעד אפילו ציוני. הייתי מאוד רוצה אפילו שהבן שלי ילמד כאן, כי יש פה הכל קרוב, מקום נחמד, נעים, בדירות יש הכל, ממש כמו בית מלון.